כן. מה שקורה, הרבי כאן הזכיר שיש מושג במידס של הקדוש ברוך הוא שיש אסקלו זו מזו. דיינו, מה פירוש אסקלו זו מזו? שיש גבורה שבחסד, חסד שבגבורה, מה פירוש? הבסיס הוא חסד, אבל יש איך אתה מבצע את החסד בצורה של גבורה לפעמים. כתוב, חוסך שבטו, שונא בנו. אם אדם לא נותן לילד עונש, אז הוא שונא אותו. זה היפך אהבה. אבל אז מה הוא עושה? הוא צריך שבטו. שבטו זה נקרא לתת עונש. אבל באמת זה אהבה. איך קוראים לזה? זה נקרא גבורה שבחסד. ויש גם, יש גם הפוך, יש אחד שהוא בגבורה, אבל כדי שהגבורה תפעל, אז הוא עושה חסד, אז זה נקרא אסקלובוס. ומיילו בספירס יש גם את זה, יש חסד של גבורה, גבורה של חסד, יש. זה הרי הטעם שספירת העומר זה 49 ימים, זה כנגד השבע ספירות, זה אסקלובוס. אומר, תראה, והנה, ויסקלוס עמידו זו בזו נראה לעין, זה רואים, תהי הוא וגרמו אחד. כתוב בזוהר שהוא, יש בו אינסוף, גרמו זה הקיילים, קיילים של הספירס, אחד, יש ייחוד בייחוד. אז זה שזה יכול להתקלל, יהיו וגרמו אחד, זה שיש איסקלוס הספירס זה בזה, זה בגלל, זה בגלל שכל הספירס מתייחדים איתו, אז ממילא, אם אתם יודעים ברוך הוא, אז ממילא יכול להיות שכיחות בין זה לזה גם. זה מה שאומר, והנה מסקלוס עמיד זו וזו, נראה לעין דיו וגם אוי אחד, שאין מידו יסוד. מה, מה פירוש? כמח, השם בייחוד גמור איתו, לוחי מסייח בזו בזו, וכלו לא איזו מזו. זאת אומרת, זה שהיות וזה בייחוד איתו, אז במילא זה יכול להיות בייחוד אחד עם השני. כמי מראה ליאור, אנטו דקושר לא היינו מייחד לו. וכולו. ובאה מנוח ליס ייחוד דבי לא ייחוד. זאת אומרת, זה שיכול להיות ייחוד בין הספירס, זה בגלל שהכל בייחוד איתך. במילא יש את הייחוד בספירס. זאת אומרת שהייחוד בספירס זה תוצאה מזה שהספירס הם בייחוד איתו, מה שהוא אומר. בוקר טוב, הרב. בוקר טוב, בוקר טוב. אבל הרב הסביר עכשיו שיכול להיות גם אצל בני אדם ככה. או, זו שאלה מאוד טובה. שאלה מאוד טובה. מה כתוב כאן? שלא יכול להיות ייחוד בין הספירס, רק בפני שזה בייחוד איתו. אבל אנחנו, כמו שהזכרנו, הייחוד בין האסקלוס של הספירס, אסקלוס אמידס נמצא גם בבני אדם. אז אם כן, בסדר, אז זה לא, אז זה יכול להיות, הדבר הזה שזה בייחוד איתו זה רק אצל אינסוף. אז רואים שיכול להיות ייחוד בין האמידס אפילו שלא מצא את הייחוד עם אינסוף. אבל אתה לא יכול להגיד ניר אל העין. ניר אל העין זה נקרא שאין לך הסבר אחר. הנה, יש הסבר אחר, אתה רואה שכל אחד יש דבר כזה. עכשיו הוא יבוא. אה? טיפס מגן. כן. הוא יבוא חסד. ידע את זה. אז הולכים גם אצל בני אדם ככה, אז אם כן, מה החידיש? מה שיש כאן זה בגלל שיש לי מלמעלה, או כן או לא, אבל אי אפשר להגיד ניר אל העין. שלא יכול להיות אחרת. כאן הלושני. ונזכר לזה עמידו זו בזו, ניר אל העין. אין, יהיו גם אחד.
כן, אבל אם אתה רואה שגם בבני אדם זה ככה, מה זה איור וגרמור אחד? זה דבר של למה לא מעשיך. אתה רואה במה מפורש, זה למה לא מנסיך. כל העניין הזה של ייחוד אין סוף עם הספיר הזה, למה לא מנסיך. כאן למטה, אם דבר שקורה, כאן למטה, אז מה זה למה לא מעשיך? בעצם בן אדם, זה לא באמת בלי כולה. הספירות שלו הן חסד, זה לא חסד, הכפור, זה לא כפור, זה לא כאלה שזה מסתדר. זה ברוך הוא, כל דבר בלי גבול. חסד בלי גבול, גבול בלי גבול הכל מוגבל, בגלל שזה בן אדם בפרח הכל מוגבל, זה לא פלא שזה מכיל אחד את השני. אני גם היה לי פעם מסביר בדומה לך, אני לא יכול להסביר את הדרכת המגיעים. כמו שאתה אומר, אבל היה לי איזה מילים שכתוב תפסיד באיזה מקום. מה ההבדל בין המילה שלנו? ההבדל בין המילה שלנו למילה של המיילו. המידה שלנו, כל המידס זה לאיזה מטרה. אתה עושה חסד, לאיזה מטרה. אתה עושה גבורה, גם לאיזה מטרה. זה לא חסד בלי חשבינס, זה לא גבורה בלי חשבינס. זה הכל, למה אתה אוהב? יש סיבה. תודה, תודה. למה אתה מתראיין? גם, זה שכוח, גם בסיבה. אז בעצם כל המידס שלנו זה אמצעי לבצע איזה דבר. אז אם זה רק אמצעי, אז זה לא בעיה להשתמש בכמה אמצעים יחד. כשאני עושה חסד עם השני, אני גם לא מתכוון לחסד, אני מתכוון לתוצאה שייצא. כשאני עושה גבור, אז גם כן לתוצאה שייצא. אז פעם צריך להכניס כמה דברים יחד. אז מה? מה הבעיה? אבל יש חסד למיילו שזה חסד, המידס למיילו, זה כתוב, אני נזכר, כתוב בחסידס דאר. טויב חז דחום בחי. מה אמא של הרב הקודם? סתום כתוב גם מקודם, אבל. כשלמדנו כשמחיים למדנו את המיילס, באחד ההמשך. טויב חז דחום בחי. רציתי להיות בצדיקי, כתוב חז דחום בחי. חסד שלך דחום בחי. כתוב שם שהחסד של הקדוש ברוך הוא, מה זה יותר טוב? שם כתוב מילים כאלה, שאצלנו החסד זה בשביל איזה דבר. ושם, שם זה החסד, צדעת. למה עושה חסד? בגלל שהיא חסד. אז זה כתוב שם, שם זה כתוב. הקופונים אומרים לי ככה, אז אצלנו זה שיש ייחוד, אתה יודע למה יש ייחוד? עולם לא היה פירוט. אדם יש לו מידס. אתה יודע מה בעצם הנקודה של כל המידס? הנקודה של כל המידס הוא דואג לעצמו. פעם הוא דואג לעצמו בצורה של חסד, פעם הוא דואג לעצמו בצורה של החסד לא חסד, לא קורה. זה רק אמצעי. מה? גם אצל אדם. אדם יש, החסד והגבורה זה הכל אמצעי לעצמו. זה אני יכול להגיד על עצמי, אבל לא על אלתר רבי ולא על הבעל שם טוב. מות העולם. מה? מה זה חסד כמות העולם? מה ההבדל בין יהודי שעושה חסד וחסד? אתה שואל, כתוב לי גם, מה יאהבתי? אז באמת חסד של אדם לא, יהודי זה בשביל השני, אבל אם צריך לשני גבורה, אז יהיה גבורה. זה לא חסד בעצם, זה לא גבורה בעצם. זה אמצעי. אצלנו המידס זה אמצעי לאיזה מטרה. השאין כן, מה אם לא המידס חסד זה חסד בלי גבור, גבורה זה גבורה בלי גבור. מה פרוש בלי גבור? זה בלי חשבינס. זהו גבור, זה בעצם גבור, זה בעצם חסד. אז אם יכול להיות דברים שבעצם ייחוד, זה רק מי שזה בייחוד עם אין סוף, ואין סוף הוא בייחוד, אז גם זה. אצלנו כשיש ייחוד משני דברים,
פירוש הדבר, אתה מוצא את הצד השווה ביניהם, כי אף פעם לא היה, בוא נגיד ככה, נגיד את זה בצורה גסה, כשיש ייחוד חוסן קרלה, כתוב פורש שייחוד חוסן קרלה זה נגד הטבע, רק מי ש... כך כתוב, כן? זה אשתי. זה חסד וזה גבורה. אז לכן צריך שיהיה הקדוש, אם אתה משתים את הקדוש ברוך הוא שם, אז יש, אז יש, יש עולם בייס. אבל אם לא, אז, נו, אבל, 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 בכורה, למה זה צריך להיות ככה? יש מושג של שניים דואגים לבית, זה תורם את החסד, זה תורם את הגבורה, מה הבעיה? אז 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 זה באמת רק עד גבול מסוים, עד גבול שזה קשור עם החסד שלו עם הגבורה שלה, אבל שיהיה ייחוד, אף עוד מי שזה לא מתאים כל אחד עם עם הטבע שלו, אף עוד כן יהיה ייחוד, הוא לא רק לשתוק, יש פעמים שהוא שותק, הוא יודע שזה לא משתנה לו עכשיו לדבר, עכשיו יריב, מי יודע מה יהיה אחר כך, אבל אם בעצם שייך שיהיה ייחוד, בלי ש... בלי ש... בוא נגיד ככה, קשה לומר, אבל ככה אמרו, חוזר מה שאמרו, שהסתכלות של הרבני, זה... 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 זה זוג כזה שמעולם הם נורא. ראו אצל הרבי, אצל הרבי זה היה... היה המון שינויים. הרב הפסיק להתפעד בשבס. יומים? יום חול. הפסיק להתפעד בשבס. יום חול, אני לא רוצה. הפסיק להתפעד בחול, יום חול. להתפעד. בלי זמן שאשתו יש. לא היה, לא היה. אפילו התסכיס זה. רק השבס של לפני השבס של אחרי, זהו. אני אמרתי פעם, איפה זה... אני יוסי. כתוב מפורש שהשבס נקרא קלה של יהוד. בואי יאכל לו, בואי יאכל לו. אז זה ידוע שאצל הרבים, בלי הנישואים, זה היה... הרבה דברים היה שינוי. אז האפשרות היחידה זה שבת. שבת זה בואי יאכל לו, שבת זה מבחינת נישואים. הרבי הפסיק להתוועד טוטלי, אתה לא יכול לתאר, זה סטיס לו ולא יתוועד. רק שבת לפני ושבת אחרי. לא, לא, לא. זה קיצר, זה ידוע שאצל צדיקים היה השלום בייס משהו לא רגיל. או זהו, זה ירדו שבירת פרינטי. ככה זה אמרו, זה זוג. שמעולם לא רב, זה לא יכול להיות דבר כזה. אז מה, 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 מה הסיבה? יש ייחוד בעצם, ויש ייחוד עם אינטרס. זה שיש בכל זאת לא רבים, וזה שיכול להיות, אז זה לא, זה לא... אבל שיהיה ייחוד בעצם, אז זה הסיבה שצריכים להשכין את הקדוש ברוך הוא בבית כדי שיהיה שלום בית. דיינו שזה בלי חשבונות. אפילו שמצד החשבונות, יש לו כל מיני חשבונות שכאן כאן, כן צריך להרים. אני יודע, לא צריך, אבל זה בעצם, זה כתוב במיימה של הרב, סתום זה כתוב מקודם, אבל אני זוכר שלמדנו את זה, שאצל המידה של הקדוש ברוך הוא, זה לא, זה בעצם, כמו שאני לא זוכר את המילים שם, אני אחפש את זה, אז אני אהיה יותר מילים, אני יותר, אז פעם חשבנו שזה תשובה לשאלה, מה שהוא שאל, כל אחד אמור לשאול את זה, מה המיוחד שזה מתחבר? אם זה מידס כאלה שזה בעצם, זה בעצם דין, זה בעצם חסד, זה לא איזה אינטרס. אז איך זה יכול להיות יחד? זה רק מי שזה בייחוד עם אין סוף, אז לכן זה יכול להיות יחד. כל סיפור על עולם טוב. סיפור על עולם טוב שלא יש כאוס. כן. זהו, זה היה אין סוף, כל מידה היה אין סוף, זהו, לא יש כאוס. כן, אבל בואי למתיק מי זה. יש מויכים. נכון, זה רק
כן, נכון, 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 אומר, ניר לעין, אומר, זה ניר לעין, זה לא סתם. מדור, זה שמזל לא... הנה, הוא שואל את זה, אני זוכר שאנחנו מתקשן את זה. אני אומר לכם פורש, שלא חיפשתי, לא חיפשתי, לבדוק איזה כתוב, אבל... זה כתוב, אתם מחזת חומך אם זה כתוב, אבל כשזה הפשט כאן... פשט הרביור. אולי רב יואל מסביר משהו? או מסתכל? או עושים לו באמת. אם בעצם זו מידה אחת, לא, אם בעצם זה חסד, חסד בלי חשבונות, בלי חשבונות, זה לא אמור להיות ביחד. אז לא יכול להיות ביחד. והרי אנחנו רואים שזה כן יחד. זה בגלל, כן. גם למיילו יש שכיחות, יש חסד שבגבור, גבור שבחסד. אז הוא אומר למה? הוא אומר בגלל שזה בייחוד איתו, זה מה שהוא אומר, תסתכל. היות וזה בייחוד איתו, זה מה שהוא אומר, תראה. ויני מסקלוס עמיד הזו בזו, ניר אל העין, תראו בגמור אחד, שאין בדוי זו. כי מאחר שאין בייחוד גומר אימוי, אין מסייח דוי זו בזו וכלו לי זו בזו. מה אמר אלי יו? ואנטו דקו שלנו מייחד בחוד. הוא בר מנוח ויסייחו דבל לא יפה. למה אי אפשר ששתי דברים פועלים בו זמנית? אם הם אחד בעצם, יש את זה ויש את זה. כן, אבל זה הולך ביוט. הרב, אתה אומר שהחסד זה דבר הפוך מגבורה, נכון? כן. כן? אז איך הם יכולים לכלול אחד את השני? זהו, אז הסיבה לזה, בגלל שהם בייחוד עם אין סוף, מצד הייחוד עם אין סוף, אז גם להם הם יכולים לעשות משהו אין סוף. כן, הוא מסביר, את הדבר. כן? הוא מסביר שמצד מידס העצמא. הוא שואל את השאלה. כן, הוא שואל, כן. תקריא את השאלה. הוא זה שהמידס, חסד וגבורה, מתקבלים זו בזו, מהווה הוכחה הנרית לעין שהקודש בורו והספירס מוכדים ביחד בייחוד גמור. כן. שהרי חסד וגבורה מצד עצמם הם שני הפכים, שלא תתכן התקלוס ויתקלוס ביניהם. וזה שמידס פקיוס, אלו, יחדות ביניהם, מתקלוס ובזו, יתקלו רק מפני שיהודי מוכן. אין אפשרות אחרת, לא. שאלה שלו. אולי זה בדיוק הנקודה, אולי זה... זה הוא מתרגם מה שכתוב כאן, זה לא אומר הסבר. יש כן שאלה, יש היורד של הסביר הזה, יש אצל בני אדם גם. אולי זה בדיוק אותו נקודה, שגם אצל בן אדם, זה שחסד וגבור הם מתקיירים, זה בגלל האינטרס שלו. בסדר? זאת אומרת, שגם זה... בסדר, אבל זה לא היורד של למעלה מנסה איכול, הרי היורד עם אינסוף זה למעלה מנסה איכול. לא, זה אותו דבר, שקודש ברוך הוא, בגלל האינטרס שלו זה מתחבר. אז מה הבעיה? זה הפירוש יהיו וגם הוא אחד. לא, יהיו וגם הוא אחד, זה כתוב מפורש, הוא אומר את זה כאן, שזה למה לא מעשה איכו. איפה הוא אומר את זה, שזה למה לא מעשה איכו? כותב פה לאיזונה שלא יתכן. לא יתכן שהאינטרס שלו יהיה בדבר מוגבר. לא, הנה תראה, הוא יגיד שזה למה לא מעשה איכו, איפה הוא מה שהאיכו איתו, זה למה לא מעשה איכו. הוא מסביר בעצם, יש פה, הוא שואל את זה. הוא מפרט תמיד אם את זה לא נקרא בדיוק. זה לא תראו... לא, יש לו דיונים. הרבה שלמה על הנושא הזה, שהוא בעצם מסביר שההתקללות המידות למעלה זה לא... יש משהו שואל. לא, זה לא כמו שפה אנחנו מבינים התקללות המידות, שאבא שמכה את הבן שלו, שזה בעצם... הוא אומר שזה משהו אחר לגמרי. אני מתחיל... הוא מסביר משהו אחר. אתה מכיר את הדבר הזה? הוא מסביר. מסביר משהו אחר לגמרי, מסביר. אבל שואל את השאלה? כן, יש פרק שלם. אבא שמכה, תקריא את השאלה. דוגמה, מושג של התקהלות, המידס קיים גם בנברואים לאבא. דוגמה, אבא מכה, בנו, עניין של פורה, נובעת מחסר. אבל דרך זה רב המצמצם את שכלו, כדי ללמד את התלמיד. וכיוון שעניין התקהלות הוא לפורה דבר טבעי שקיים גם אצל הנברואים, כן, מדוע יש צורך בביאור מיוחד שיהיו גדול מורי חם. כן. אז הוא אומר שהתקהלות המידס כפי שהיא בנברואים אינה התקהלות מסמיתית. למה? כי התקללות בנברואים נעשית לא על ידי התאחדות אמיתית של שתי מידות אופיות, אלא על ידי חלשות ועלמת המידות. עניין ההתקללות בנברואים משמעו שחלק מהעניין שייך לגבורה, וחלקו האחר שייך לחסד. ולמציאות כזו ששני המידות מהירות יחד באותו מקום ובאותו עניין אינה קיימת.
הוא כמו בדוגמה הנעל של אבא מכה את בנו מתוך גודל אהבתו, ממון נפשו. אם האבא באמת כועס על הבן בשף מייסה, אז בפעולת ההכאה מתגלית מידת הגבור והכעס בלבד. כאילו החסד והאהבה הם רק הסיבה להכאה. בשעת ההכאה, האהבה לבן היא בהלם, ואינה מורגשת בלב האב כמו בשעה של קיר ובמו הרפונים. ומעידך, אם ההכאה היא רק בידיו ולבו אין לו שום כעס על הבן, כן, מידת הגבור אינה קיימת גם בפעולת ההכאה. הצד השווה שבכל דוגמאות האלה שבמקום ובעניין בו נמצא החסד לא פועלת הגבורת. במקום ובעניין בו פועלת הגבורת לא נמצא החסד. משנקי למיר ציינה שפועל למעצילס מתייחדות זו בזוג פעילות זו באותו עניין בייחוד פעמו. באותו מקום בו מידת החסד נמצאת בגלוי פועלת גם מידת הגבורת. זה בעצם ההתאבות מהאם יש, מצד שני... זה ביור אחר גם. לא, לא, זה היינו אז. זה מה שהרב הסביר, אני אחרות. אולי זה עבודה בפועל, כל מישהו שיש לו את הגבול, הוא צריך לעבוד על חסד, אם מישהו יש לו חסד, צריך לעבוד על הגבול. הוא רק מדגיש, בעצם זה כאילו, זה עד הטוב, כן? כן. לא, פעם. אני צריך לאיזשהו מקום שם שזה יקשה הפשיעה, ואז יהיה ברור שאחר. הרב, פה כתוב דבר מעניין בפירוש של נתניה, כתוב ש... בפירוש של נתניה כתוב שחסד היא מידה הפכית מגבורה, שהפוכה מגבורה, אף על פי כן הן כלולות אחת מהשנייה. כן. זהו שקוסו, בשבועי שלו בבך או קבעי ולקיב, פירוש ששני שהם הישאילו עם איכות ממש. שגם שם אלוקים המצמצם ומר למאויר, שזה גבורה, הוא בחינס חסד כמו שם הבית. משום שמדוי סוף של הקדוש ברוך הוא משיחד וסימוי בייחוד בומבו. והוא שמוי איכות, שמדוי סוף אין שמוי סוף. מה שאומרים שמוי הכוונה הוא מידס. כן ממילא תדע שבשמיים אמר ולרוץ מתוך הסיינוית. פירוש. שגם באורץ החומרי שנירס יש גומו להם קוראי, אי עין ואפס ממש לגב הקודש בו. בשם אלוקים אין אומר למו מצמצם אלו לתחתונים, אבל לא לגב הקודש בו. מה חשאו שמו אלוקים איכות? זה מה שהוא אומר כאן. הוא אומר, קודש בו עשה אסתר. אז יכול להיות שהוא עשה אסתר בעצם. ואז גם קו יוכל למיילו זה אמור להיות צייס של אסתר. זה אומר, זה אומר שלא, למה? בגלל שמוקם האסתר, במוקם האסתר הוא גם נמצא. זה הנקודה. במוקם האסתר הוא גם נמצא. שהרי האסתר זה גם מכוחו. וגם מכוחו באופן שזה בייחוד איתו. אז מה אתה אומר יש אסתר? במוקם האסתר הוא נמצא. שגם מאורץ החומרי שנירס יש גורל אין כהי לו עין ואפס ממש לגב הקודש ברוך הוא, כי שם אלוקים אין אמה למומצמצם אלו לתחתוינים ולא לגב הקודש ברוך הוא, מה חשבו שמו אלוקים איכות? האסתר יכול להיות דבר אחד מסתיר על השני, אבל גם האסתר זהו. לכן גם מאורץ מתחס לאורץ אין עין ואפס ממש לגב הקודש ברוך הוא. ואין הוא נקרויץ בשם כלל, אפילו בשם אוית. שהוא לא שנטוף, הוא כמה מרזל, יהודה ואויד לקרוא, ואויד זה כאילו טפל. וכגוף שהוא טוף לנשום ובחייס שבסרקוי. הגוף באמת טוף. וזהו שכוסו ועלו להווי בחייו, אז רם אלו לקי באוידי. שבאוידי הכוונה הוא על הגוף. למה זה נקרא אוידי? מלשון עוד. עוד אומר שזה משהו טפל. יש את הדבר, יש עוד דבר. אז הגוף הוא אוידי. מה זה עוד דבר? עוד דבר שיש אוילום. אין עוד דבר. שיש בריאה. זה הטופו. שהחיים נמשוכים משם הוויה, והאויד שהוא הגוף, הטופו משם אלוקים. שם זה לא דומה. כפי שאני שומע, אינו מאב הגוף מים לי יש. לכן,
אז הגוף המציאז, יש נשומה ויש גוף. אבל הקדוש ברוך הוא אמר בזכות מים ויש, אקול בוטל במציאוס אצלו כמו עיר השמש בשמש. מה זה שהוא בביטל, יש כמה מדרגה של ביטל. יש ביטל בפשטס, כמו שלומדים רק את ה... את ה... השלוש פרקים הראשונים ששעה יוחד באמונה, אז הפירוש הזה בוטל, משום שכל רגע הוא צריך להגיע לחיות של הקדוש ברוך הוא, אז במילה הוא, הוא לא מציאס. הוא לא מציאס כי הוא מחזיק מעמד רק בזכות, הכוח האלוקי. אבל רואים לי כאן, גם שם זה באמת, באמת בולט. כבר בגדלת, שהוא בא להגיד לא רק שזה בוטל בגלל שבלעדיו הוא לא מציאס, אלא גם איתו יחד הוא לא מציאס. אתה אומר ש... אתה יכול להגיד שהוא לא מציאס, שהוא בא בגלל שבלעדיו הוא לא מציאס. זה מדריג אחד, אבל המדריג היותר חזקה, שגם איתו, שאיתו יחד הוא גם לא מציאס. למה? כי הוא נמצא גם במקום ש, גם במקום ש, ש, כמו שאומר כאן, במקום שיש אלוקים יש הוויה. הוויה הוא אלוקים, הוא מפרש לא רק שאלוקים מגיע מהוויה, אלא איפה שיש שם אלוקים יש שם הוויה. והוויה זה בלי הגבולס, ובתוך הגבולה יש הבלי הגבולה. יוצא שבעצם בתוך ההגבולה יש את הבלי ההגבולה, ואם זה בלי ההגבולה, אז במילא הוא לא מציאס. ואם הוא בעצר בכל כל... זה שצריך להגיע לקדוש ברוך הוא כל רגע, זה גם מספיק ביטל, אבל זה ביטל הרבה יותר קטן מאשר הביטל הזה, מה שכתוב כאן. הביטל, מה שהוא מפרש כאן, דעת האיים והשבוע ישראל לא בברכו, כי הבא יהוא אלוקים, דיינו, הבעיה אלוקים זה לא רק בא להגיד שהוא השולט והכל בא מהבעיה, אלא הדוגש הוא על הבעיה ואלוקים כול אחד. דיינו, מה פרוש כול אחד? כמו שהוא אומר כאן, שיש ייחוד, איפה שיש גבול, יש גם את האינסוף. אתה לא יכול להגיד שהקדוש ברוך הוא כאילו עשה את המקום ששם יש כן הגבולה. לא. גם במקום שיש הגבולה, יש את הבלי גבול גם. והייחוד הזה של בלי גבול עם גבול יחד, זה באמת למה אלו מהסוגיה, וזה מה שהפוסק בא להגיד. דעת האם כשבוי זה בבכו, כי הוויה הוא אלוקים שבמוקם הוויה יש אלוקים, במוקם אלוקים יש הוויה, אז במילא, אז תדע שאין לו איתו. אז מה הוא רוצה להגיד שלא הוא רוצה? היה אפשר להגיד שזה הוויה הוא אלוקים פרושו שהוויה שולט, כי מלשון שליטה, אפשר להגיד גם יותר עמוק, שיהיו צריכים כל רגע לקבל את החייס מהקדוש ברוך הוא, אז במילא זה לא מציאוס אמיתיס, אם כל רגע הוא צריך לקבל את החייס, אז אין לו מעצמו כלום. ויש הרבה יותר מזה. כבאי הוא אלוקים זה הייחוד של הוואי ואלוקים. הייחוד של הוואי ואלוקים דיינו שהבלי גבול, עם הגבול שהוא יותן מקום למציאס, היינו אח, בתוך המציאס יש את הבלי גבול. זה משהו, לא משהו... אז במילה זה לא ש... במילה זה אינוית. אז זה דוגמה של להציב בצעות... אין לנו דוגמה על זה, כמו זיו השמש בתוך השמש. זה אין לנו דוגמה לראות את זה. זיו השמש מחוץ לשמש, זה בדיוק יכול להיות העניין. זיו השמש מחוץ לשמש, גם לא מציאס. לא מציאס אמיתיס, הרי הזיו השמש מחזיק מעמד רק בזכות השמש. אבל לזיו השמש בתוך השמש, וגם לא מציאס. מה? אינו מובן. כן. אז יש שני אלוקים, שזה המוקם לצמצום, אבל אם הוויה ואלוקים כול אחד, יוצא שבמוקם הצמצום יש את הוויה, אז על דרך כלל זיו השמש בתוך השמש. לנקודה הזאת הנפש החיים אומר להתכונן בזה רק ברצו ושוב? יכול להיות, לא יודע. אני מצטט מהנפש החיים, אני לא יכול, צריך לראות את זה בפנים.
בעצם הנקודה הכי מופשטת, כאילו, הכי עמוקה. כן. יגיד הרי החכה, שאתה פרוס ויודעת תאוים, אשר עשר לבח ותאווה, יבואי לוקים, מיד יתדה בשמיים מעל, אבל עוץ מתוך, אז אינו, לא מסכם אחר כך, אני כבר אסכם את זה. מקום שמסכם את זה. ולכן נוצחה, כאן? כן, נוצחה הכוסו. כן, אז הלושן כמו עיר השמש בשמש, זהו, כאן, כאן כתוב גם. שהפיטל הזה זה כמו עיר השמש בשמש. לא, חוץ השמש הוא גם לא מציץ, אבל עיר השמש בשמש... אור השמש בתוך השמש זה פיטל ייחוד יותר חזק. ולכן הוא צריך הכוס ולעזי, ויודעת האם אשר יש לנו בבכו וגוימר, שלא יתעלה על די תחושה שהשמיים וחוצפון באורץ ומלויו עמדו בו נפחות בפני עצמו, והקדוש ברוך הוא אמר לכל העולם, כסלאפסוס הנשום מבגוף. הוא משפיע כוח עצמך באורץ, כוח עצמו בגלגלים, מניעו, מנהיגו מפרצוינו, כמו שהנשום מניעו את הגוף, מנהיגו זה כתוינו. גם זה ביטל מסוים. יש ביטל מסוים גם במצב הזה, הגוף בטל הנשום, הוא רוצה לקבל את החייס ממנו. אבל שלא תחשוב שגם העולם ביחס לקודש ברוך הוא זה ככה. זה לא ככה. אך באמס, אין המוש לדברים מלמים של כלל. הנשום בגוף, אם באמס נפרוד עם זה מזה בשור ראשו. אין ניסבוס שרש הגוף בעצמו סוי, ונשמו סוי, אלו מטיפוס עובי ואימות. וגם אחרי כן, אין גדולי מנשמוס אל לבדו, אלא על די אכילו ושתי אשימו את אותי של חדוש. ואחר כך, על ידי אכילו ושתי יוסף בעצמו. שאין כן השמיים ואורס, כל עצמוסום ומאוסום, נשאה במים ואפס המוחלט, רק בדבר הווי ורוח פי בסבורך. וגם עדיין ניצו בדבר הווי אלוהי לו. שופיע בהם תומית בכל רגע, אבוי סמטומית מעין לגש, סבוס אוהיר מהשמש בתוך גוף כדור השמש, אתם רואים, זה הדוד. שזה בתוך גוף כדור השמש, עצמו, דרך מושב.
ולא רק שהוא מקבל מהשמש, אלא הוא נמצא עם המוקר יחד. גיין. אתם יודעים, המושג הזה של יחד, יש איזה... מה ההלכתי, אתם יודעים, שרב, שהוא תלמיד של רב אחריו, במקום הקרוב לעיר של הרב, אסור לו לפסוק. רק אם הוא רחוק. רחוק מהמקום של הרב. מה ההבדל? אלוקים. כשהוא קרוב, אז יש איזו התפקדות בהלוך. אומרים שזה היסוד של סמיכה, כך אומרים. היסוד של סמיכה בימינו, הרי זה לא... סמיכה בימינו, שיכול, אם יש לסמיכה מהרב, הוא יכול להורות גם במקום שהוא קרוב אליו. כי בעצם זה לא הוא מורה, זה הרב. איך שמעת אותה? שזה היסוד של סמיכה. מה זה כתוב, אני אבוא לשבת איזה באופן. פונים, אז כאן הוא אומר שאם זה בזיב השמש בתוך השמש, אז זה לא מציז בכלל. זה המציז. סמוס אור מהשמש, בתור גוף כדור השמש עצמו דרך מות. אם כן, הם פתילים באמס במציאוס לגמרי לגבי דבר הווי ברוח טוב יסבורך, המיוחדים במאוסי ועצמוסי יסבורך, כמו שיסבור לגמרי. ימשיך עוד להגיד, ימשיך עוד להסביר. כביט לאויר השמש בשמש. רק עד הורש זה כמציאס העולם, רק שאין גבור איסו, ובמידס הגבור והצמצום, לאסתיר ולאלים החייס ושפר בהם, שיהיו נירים השמיים ועוץ וחוצפורם, כאילו הם דור בבני עצמו. אכן הצמצום והאסתר, אלו תחתוינים. גם הקודש ברוך הוא כולו כמי, כאילו ממש חושב פשיבה, כאיר השמש בשמש, אין מידס הגבור המסתר שחלפון נכון ולסבור. היה אבא מן לומר, שגבור הזה מידס של הקודש ברוך הוא, זה אמס. אז זה יכול להסתיר גם עליו. זה לא משהו קיצוני, משהו פנימי. אז